Thank you.
עוד חוץ שאני רוצה להראות לכם, אתם לא תאמינים.
את הדמות הזאת, לא ראיתם אף פעם. נכון, הוא נראה כמו חינוך, אבל יש לו שני זנבות למעלה. אתם יודעים מי זה? זה סט. הרשע. ניסה להרוג. סט.15% מתצרוכת החשמל של מצרים. יכול להיות. הנה, עכשיו כשהוא מסתובב, תראו את תחנת הרכבת של פורט סודן. אתם רואים אותה? תחנה ארוכה הזאת, המבנה הארוך. אני חושב שזה בגלל אין תשתיות מספיקות, אחרת אני לא מבין. יש להם כל כך הרבה חשמל מפה. כמה נפל פה אדם? מה זה? כמה נפל? כאן זה הוא 180 מטר למעלה,
זה 111 מטר למטה. ה-111 מטר למטה זה הדבר המכריע, מכיוון שלי כאן עד לים התיכון 1,000 קילומטר, וכל מה שהוא יורד, זה מסביר לכם את כל הסחרים והכל כדי ליצור תנועה בנהר. תארו לכם 110 מטר על 1,000 קילומטר, זה ממש שטוח. עכשיו פה אנחנו מחכים בתור. עכשיו עוד רגע תראו גם משמאל, תראו מה זה השלאלה. שאלה לזה בערבית מפלים. אתם רואים, זה לגמרי, הנהר פה לגמרי מסורס. עכשיו אנחנו רואים משמאל. מה, פתאום הוא מה? הוא נסדק. נסדק. זהו. איך היו מרימים? איך הרימים? אני קורא ליואל ריטל. זה לא חטפים.
עם החברים שלך. בבקשה. יאללה. זה מאפריקה. כן, אבל זה מקניה, לא? לא יכול להיות שמצרים באפריקה. כן, אבל זה של קניה. דני, זה בשבילך. כן, יש לי כבר בבית. אני חייב. דנין, זה יחסה. אה, דנין זה מגניב. אפשר לנו לחגים.
Spices. Spices you need.